בבקשה. קודם כל, פה פותחים, פה פותחים, מסובבים את התוכות ימינה ושמאלה. פה פותחים את הדלת בקליק. כל פעולה שאתה עושה, אתה יכול טמפרטורה בסתה לשנות. הכל בטאץ'. כן. יש לך בגדי ספורט, יש לך עדין, יש לך כאה, יש לך עבודת לילה, יש לך חצי שעה עבודה, יש לך כותנה, כותנה פלוס יותר, יותר מסיבי, יש לך מיקס צבעוני, יש לך פוחים בסמיכות, דבויט, יש לך בגדי ילדים. הוא מראה לך אבל שזה על שמה? הוא שוקל, הוא שוקל. ובייבי קר של ילדים קטנים. אבל איך אני יודע שהוא מקוון אליו לבייבי? הנה החץ, אתה רואה את החץ הבא? אה, זה החץ. אתה רואה? פה אבקה, פה מרקך. פה אבקה? פה מרקך. תודה. ופה הדלקה, פה כל פעולה שאתה עושה, הפעלה פה ועצירה. הפעלה ועצירה גם, אתה יכול לעשות דברים באמצע. יני, אפילו אני יכול לעשות את הדברים האלה. אז אתה אומר, יני, אם אני איזה, קודם כל מפעיל את הזה, ובוחר מה בדיוק אני רוצה. כן, אחרי זה הפעלה, ושלום על ישראל. מה זה עם 30 דקות, הקוויק הזה? זה חצי שעה עבודה. ואיך עושים גם זה וגם קוויק? לא, פעולה נפרדת. קוויק, 30 והפעלה. בלי דק, כל דבר... כל דבר זה משהו אחר, כן. ותגיד איך זה עובד עם המחשב וטלפון, מה שאתה אומר? זה תקלות או תוכנות שמורידים, זה... לא, זה בלוטות, כאילו, מה... לגבי תוכנות ותקלות, אם יש בעתיד תקלות. זהו. בסדר. בסדר. אנשים זה ידרק. השמירה על טיב הבא, ככה, בסדר. בוא נוצא להם.